מה אתה עושה? אני מצייר ארנב, רוצה לראות? כן. מה את אומרת? ממש חמוד, חבל שהוא לא צבוע. טוב, בסדר, אני אצבע אותו. הנה, סתכלי. ממש יפה, חבל שזה לא אמיתי. טוב, אני אהפוך את זה גם לאמיתי. מה את אומרת עכשיו? איזה חמוד, הוא מאמי. אבל זה לא כזה חמוד. מה?